בתפילות של עשרת ימי תשובה אנחנו אומרים מספר הוספות. ואנחנו אומרים בתפילות, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, מלך חפץ בחיים. זוכרנו וכותבנו. שואל רבנו אריה קדוש בספר שנקרא שער הכוונות, מדוע אנחנו אומרים גם זוכרנו לחיים וגם כותבנו לחיים? מדוע הלשון הכפולה? אומר רבנו אריה קדוש, שבזוכרנו לחיים אנחנו מכוונים על החיים הרוחניים החדשים, על מתנות חדשות שהקדוש ברוך הוא ישפיע לנו כל השנה. כותבנו לחיים אנחנו מבקשים על החיים הגשמיים, כדי שאדם יוכל לחזור בתשובה בנחת, כדי שאדם יוכל להתקרב לקדוש ברוך הוא. עיקר המהלך זה שגם יהיה לנו יישוב הדעת בבחינת החיים הגשמיים שלנו. לכן תקנו לנו בעשרת ימי תשובה גם את הלשון זוכנו לחיים, כמו שאמרנו על חיים רוחניים, כותבנו לחיים, זה הולך על החיים הגשמיים, שיהיה לנו השפעה טובה גם ברוחניות וגם בגשמיות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.